הכל הווה הוא באופן אוטומטי הוא עבר, ובעיניי זה המציאות שאישית אני חווה כל הזמן. מה שאותי מעניין זה הזיכרון. עכשיו, הזיכרון הוא לא מקום שאפשר לסמוך עליו, הזיכרון הוא לא המציאות. הזיכרון מבחינתי הוא הפיקציה הראשונה. העבודה למעשה התחילה מצילום, ושם אני מצולמת כילדה בכיתה ב', וממול יש את הדמות של אנטואן, הגיבור של טרופו, שבתוך הסרט הוא מדבר על הילדות שלו. הזיכרון של הסרט, פלוס הזיכרון שעלה מתוך הצילום המשפחתי, שתי עולמות נפגשו והתערבבו. אני תמיד ברחתי לעולם של הפיקציה כשהייתי ילדה קטנה. והייתי חיה תמיד בין שתי עולמות. הקולנוע נותן לי את הכלים לחזור אל עצמי ולהתחבר אל עצמי בצורה הכי טבעית שיכול להיות. זה לא היה יום חול, אולי יום המחורת, אך זה לא היה יום שוק, היה סגררי, הצבעים עברו משחור ללבן, התקדמתי בתחילת התור לכיוון החצר של הגדולים, הספסלים המתינו כמו עמוד תלייה, שעליו הוצאה להורג הייתה מי הייתה בלתי נמנעת.